שלום לכם. הראשית דבר שהוא בעצם בגדר הנחה. במובאה מדברי הגאון באוקלידוס, יש לי עוד אחד, מישהו רוצה? במחיר מתאים? בהקדמה לספר אוקלידוס שבעברית, אז כתוב שם שככל שיחסר לאדם ידיעה מן החוכמות, יחסר לו 10 ידות בידיעת התורה. זאת אומרת שאני לא מנסה לראות שהתורה ידעה את המדע, הדבר שעליו מדבר הרמב"ן בהקדמה שלו לפרשת בראשית, אלא שחוסר בידיעת החוכמות הוא חוסר בידיעת התורה, או יתרון בחוכמות הוא יתרון בתורה, בהבנת התורה. מהו היתרון? מה מבינים יותר בתורה כאשר לומדים חוכמה? הרי לכאורה כל החוכמה נמצאת בתורה, אז מה אפשר להרוויח מחוכמה חיצונית? ובעיניי התשובה היא באמת פשוטה מאוד. יש אויב גדול להבנת התורה, וזה השכל הישר. כדברי הרבי מקוצק, אין דבר עקום יותר משכל ישר. הוא אומר, אין דבר שלם יותר מלב שבור, אבל זה אותו דבר. הנקודה היא ששכל ישר הוא באמת מה שנקרא באנגלית common sense, זה השכל הפשוט המשותף לכולם, והרבה פעמים הוא אומר דבר כזה לא ייתכן. יש דברים שלא ייתכנו. למשל הדברים שפרופסור מרצבך דיבר, לא ייתכן שמספרים אקראיים, שזריקות של קובייה יתכנסו אל התוחלת, לא ייתכן, אבל אפשר להוכיח שזה כך. כשמוכיחים שזה כך, אז מתחילים לחשוב מדוע זה ייתכן. אבל לפני שהוכחת, אף אחד לא חשב מדוע זה ייתכן. ובאמת, אם היית שואל אדם בשכל הישר, העקום שלו, היה אומר שהדבר הזה לא ייתכן. יש המון דברים כאלה בשטחים שונים של המדע, שמוכיחים אותם הן בכלים של מתמטיקה, הן בכלים של בדיקות, של ניסויים ושל צפייה. ואחרי שמוצאים אותם, בדיעבד אפשר תמיד למצוא הסבר, אפשר לכוונן את השכל הישר שיתאים למה שמצאו. הבעיה היא שכשאנחנו לומדים תורה, אנחנו נתקלים הרבה פעמים בדברים שהם קשים להבין על פי השכל הישר, ואז אנחנו מעקמים אותם על פי השכל הישר, ועשו את זה כבר, אני לא רוצה להצביע על זה, אבל כל אחד שישב בינו לבין עצמו יוכל למצוא את זה. אבל כאשר לומדים תובנות מן המדע בעניינים מסוימים, אפשר לראות שבעצם השכל הישר הוא לא ישר, ואפשר עכשיו להבין בשכל הישר החדש שנוצר, אפשר להבין שמה שנמצא בתורה הוא בעצם בדיוק כך. הביטוי ששייך קצת לימים האלה, הוא הביטוי שנמצא במסכת ברכות, לגבי קריאת שמע של ערבית, כדאי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק, והפירוש האמיתי הוא שמדובר שם על אנשים שלא השתקרו בחתונה של בנו של רבי יהושע בן לוי, באו בבוקר לפני זריחת החמה לרבי יהושע בן לוי, ושאלו אותו מה נעשה, האם אפשר לקרוא קריאת שמע של ערבית, הוא אמר להם כדאי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק, כי רבי שמעון אומר שאפשר לקרוא קריאת שמע של ערבית לפני הזריחה. איך זה יכול להיות, יש שאלה שהגמרא שואלת מסכת עירובין על רבי אלעזר, דבר אחר שכדאי לסמוך עליו בשעת הדחק, דבר שרבי עשה גם מסכת נידה. אם רבי שמעון איננו צודק מכיוון שיחיד ורבים הלכה כרבים, איך אפשר לסמוך עליו בשעת הדחק? והתירוץ של הגמרא כרגע לא אכנס אליו מכיוון שלא ברור מה ההקשר שלו, מה בעצם הגמרא רוצה לתרץ. כי זה צריך ללמוד את סוגיית הגמרא במסכת עירובין. אבל השאלה היא שאלה מצוינת. איך אתה יכול לסמוך על דעה שנדחתה בהלכה בשעת הדחק? אז מה אנחנו נאמר? ההלכה היא לא מדויקת, היא רופפת. להלכה יש ספקטרום. אפשר, המחמיר תבוא עליו ברכה, והמקל לא הפסיד. אז אם כן ההלכה לא נותנת לך פתרון מדויק, ההלכה נותנת פתרון בערך. ולכן אפשר לעשות מפה ועד שם, אפשר להקל ואפשר להחמיר. וזה דבר שאני חושב שהדעת איננה סובלת.
מכיוון שאז כשאני אומר שההלכה היא, יש לה טווח של אפשרויות שאפשר לבחור בו, בעיניי באופן פרטי היא איבדה את העניין של ההלכה כאשר הדבר לא מדויק. לפעמים יש איזה, זה עולה הרבה כסף, זה הרבה מאמץ, אז מה אתה אומר? אתה מתאמץ מאוד כדי לעשות דבר שהוא לא בהכרח נכון, שהוא בערך נכון. כיוצא בזה, זה לא בדיוק כיוצא בזה, אבל שוב לא אכנס להסביר את ההבדל, יש כלל בדיני ממונות שנתבע שחויב בבית דין, על פי רוב דעות הפוסקים, אפשר לפתור, צריך לפתור אותו מכלל שנקרא קימלי. זאת אומרת, הוא אומר, יש מיעוט הפוסקים שאומר שאני פטור, בוודאי שהם צודקים, כי הם לטובתי, אז לכן אפשר לסמוך עליהם, ואני לא צריך לשלם. זה לא בעצם שהנתבע אומר, זה בית הדין אומר. בית הדין אומר, רוב הפוסקים סוברים שהנתבע חייב לשלם, מיעוט פוסקים אומרים שהנתבע פטור, ההלכה היא שהנתבע פטור. אומר רבי תנאי בשיץ, אם כן, אין לנו הלכה. מדוע שאדם יתבע את חברו בבית דין? התשובה על כל שאלה שתשאל במשהו היא שיש מחלוקת. אם אין מחלוקת עכשיו בין הפוסקים הידועים, יש בכתבי יד בוודאי פוסקים שהם חולקים. כמו שמצאנו בזמנו שמודאי בשיץ התגלו חידושי הרשב"א והשיטה מקובצת לכמה מסכתות ותשובות שונות ותשובות הרמב״ם ותשובות רבי אברהם בן הרמב״ם. אז אני אומר, קים לי שיש באחת הספריות משהו שסובר כמוני. כל האפשרויות, רב חיים שמואלביץ היה אומר את זה בלשון הלצה, אבל הביטוי הזה יאמר שכל השטויות כתובות כבר. והנקודה היא שאם כן אז אין הלכה, אז באמת למה לשלם? ולמה ללכת לבית דין? ולמה להתאמץ אם יש מנעד ואפשר להקל ואפשר להחמיר? מי שמדבר על זה לדעתי באופן מאוד חריף זה הרב בלטניה. יש לכם פה בשורה 55 מקור לעניין לימוד התורה. אז הוא כותב לעניין לית מחשבה תפיסה בכלל, אז הוא מדבר מה זה התפיסה, אבל אני רוצה לדבר בשורה, לראות בשורה 63. והנה הלכה זו היא חוכמתו ורצונו של הקדוש ברוך הוא, שעלה ברצונו שכשיטעון ראובן כך וכך דרך משל, ושמעון כך וכך, יהיה הפסק ביניהם כך וכך. ואף אם לא היה ולא יהיה הדבר הזה לעולם לבוא למשפט על טענות ותביעות אלו, מכל מקום מאחר שכך עלה ברצונו וחוכמתו של הקדוש ברוך הוא, שאם יטעון זה כך וזה כך יהיה הפסק כך, הרי כשאדם יודע ומשיג בשכלו פסק זה בהלכה, ערוכה במשנה או גמרא או פוסקים, הרי זה משיג ותופס ומקיף בשכלו ורצונו של וחוכמתו של הקדוש ברוך הוא דלית מחשב התפיס עליו. עכשיו, כשמעיינים בדברי הרב בלטניה, רואים שלא מדובר על אדם שלומד שולחן ארוך. כי להגיד שהשכל של האדם נכלל בשכל של הבורא התברך כשהוא קורא מה שכתוב בשולחן ארוך, זה לא קשה ללמוד, באמת, לא צריך שכל מיוחד כדי ללמוד הלכה בשולחן ארוך. אלא באמת, מה הוא מדבר? הוא מדבר על המסקנה של האדם במקרה שלא נידון עדיין, מתוך ההלכה הארוכה בגמרא או במשנה או בפוסקים. כלומר, ראובן ושמעון חדשים, שעוד לא היו, ואולי גם לא יהיו. ועכשיו השאלה, מה תהיה ההלכה במקום כזה? אם אתה אומר שכל דבר יכול להיות, כל דבר שהוא בין הגבולות ההגיוניים יכול להיות, אז מה שכתוב פה לא נכון, זאת אומרת, אז אין סיבה להתאמץ. אני רק צריך להגדיר את הגבולות, ובתוך הגבולות אפשר להקל, המקל לא יפסיד והמחמיר תבוא עליו ברכה. לפי הרב בלטניה משמע שיש פתרון מדויק, שזה הדבר שאותו צריך לעשות. אבל האם באמת יש פתרון מדויק? אנחנו יודעים שלא. מכירים את המחלוקת בין רבי, בין בית שמאי לבית הלל במסכת יבמות, אלו ואלו. דברי אלוקים חיים, והנקודה שיש המון דעות, ובאמת יש מחלוקות, ובאמת כתוב שכדאי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק, וכדאי הוא רבי אלעזר לסמוך עליו בשעת הדחק. מה פירוש הדברים האלה? איך אפשר ליישב את העניין שיש הלכה מדויקת, ומוסרים אליה את הנפש, ומתאמצים להשיג אותה, והיא מחשבה של הקדוש ברוך הוא, עם זה שבעצם טווח האפשרויות מאוד גדול, עד ש... כמו שאומר רב תנאי בשיץ, אין הלכה יותר, כבר אי אפשר, נאבדה ההלכה.
כדי להבין את זה, בשכל הישר זה מאוד קשה. זה אפילו יותר קשה מאשר ידיעה ובחירה. כי ידיעה ובחירה אפשר לומר, מה שאתה רוצה, זה לא יחייב אותך לעשות שום דבר אחר. נצטרך בעוד שעתיים להתפעל ערבית, לא יעזור לנו אם יש בחירה או אין בחירה, יש ידיעה או אין ידיעה, נצטרך להתפעל ערבית. אבל השאלה, אם הכל ייתכן ותפילת ערבית רשות, והמקל בתפילת ערבית ולא מתפלל אותה, לא יפסיד, אז למה להתפלל תפילת ערבית? למה להתאמץ ולהתפלל תפילת ערבית? והנקודה היא הדבר, זה הדבר שנדבר עליו עכשיו. אני רוצה לדבר על מושג שעוסקים בו בערך 100 שנה, אבל עוסקים בו ברצינות ב-30 השנים, לפני 30 שנה התרסו בו ברצינות, המושג של סינכרוניזציה בין מערכות, שהוא דבר פלא. הסינכרוניזציה המפורסמת ביותר היא הסינכרוניזציה של המעגל הסירקדי. יש לנו שעון שבנוי בתוכנו, שאנחנו קמים והולכים לישון. תמיד אומר, יש שיעור, כולם נרדמים, זה מובנה. זה דבר שהוא בשעון האנושי שלנו. הנקודה היא שהשעון הזה הוא לא שעון של 24 שעות. הוא שעון של קצת יותר מ-25 שעות. עכשיו, השעון הזה מתאפס בכל פעם שהשמש זורחת, וכשאנשים חיו על פי השמש, אז בכל פעם שהאור בחוץ, לפני שהשמש זורחת, אנשים התעוררו והלכו לעבודה. כמו שכתוב בפרק הסוחרת הפועלים. אף על פי, וזה היה נכון, גם בימי אחרי הסתיו, אחרי תקופת הקיץ, שהלילות מתארכים והולכים, אז באמת הבוקר מתאחר, וגם בימים שאחרי תקופת החורף, שהימים מתארכים. אנחנו מתאימים את עצמנו לשעון של השמש. היום אנחנו לא קמים לפי השמש, היום אנחנו קמים לפי השעון שלנו. אז הגוף שלו מתאים את עצמו לשעון שלנו. הגוף יכול להסתנכרן לפי השעון, ואדם שרגיל לקום ב-4 בבוקר, יקום ב-4 בבוקר בלי שיצטרכו להעיר אותו. אבל זה לא רק להתעורר. זה עבודה של הכליות ושל הכבד ושל הלב. המון המון דברים שתלויים בזה, כולם מסתנכרנים לפי השעון שלנו. עכשיו, אפשר לסנכרן את השעון הצירקדי בגבולות מסוימים. אי אפשר להגזים. זה לא יכול להיות מאוד קצר. אם זה 18 שעות למשל, כמו שהיה בצוללות של חיל הים האמריקאי, אז אנשים לא מחזיקים מעמד, זה בלתי אפשרי. אז אפשר בגבולות מסוימים לסנכרן את השעון. מי ש... טס ממקום למקום ופתאום היום מקדים לבוא מאוד או מאחר לבוא מאוד, יודע את זה, הגוף לא מתרגל לזה מיד, לוקח זמן לגוף להתרגל. ובכן, עכשיו נלמד את תופעת הסינכרון בגמרא פנטסטית נפלאה במסכת מנחות שמדברת על הימים שאנחנו עומדים בהם ממש. תנו רבנן במקור הראשון, אילן יומיה דלא להתענאה בהון וקצתם לא לספוד בהם, מראש חודש ניסן עד שמונה בו, יתוקם תמידה דלא למספד, ומתמניה בי ועד סוף מועדה יתותיו חגה דשבועיה. בין שמונה לניסן, בניסן עד סוף הפסח, הוחלט שחג השבועות הוא לא ביום ראשון. אף על פי שכתוב ממחורת השבת, וזה ביום ראשון לכאורה, המסורת של התורה שבעל פה, שזה ממחורת הפסח, ניצחה. ולכן, לא מתענים ולא מספידים משמונה בניסן עד לאחר חג הפסח. איפה המסכת תענית חיה אצלנו? שבימים שלא לספוד לא אומרים תחנון, אם תלוי באמת בשיטות הלכה שונות. על כל פנים, מה זה יתוקם חג עד השבוע היה? אז מספרת הגמרא סיפור שיוביתוסים אומרים עצרת אחר השבת. נטפל להם רבן יוחנן בן זכאי ואמר להם, שותים מניין לכם? ולא היה אדם אחד שהיה משיבו, חוץ מזקן אחד, שהיה מפטפט כנגדו ואמר, משה רבינו אוהב ישראל היה, ויודע שעצרת יום אחד הוא, שבועות זה יום אחד, לא מספיק חופש. עמד ותקנה אחר השבת כדי שיהיה גשר, שיהיו ישראל מתענגים שני ימים. קרא עליו מקרא זה 11 יום מחורב דרך הר סעיר, ואם משה רבינו אוהב ישראל היה, למה איחרן במדבר 40 שנה? אמר לו, רבי, בכך אתה פוטרני, הם חטאו. אמר לו, שותה, לא תהה תורה שלמה שלנו כשיחה בטלה שלכם. ואז הוא אומר, כתוב אחד אומר, תספרו 50 יום, וכתוב אחר אומר, 7 שבתות תמימות תהיינה, הכיצד? כאן ביום טוב שחל להיות בשבת, כאן ביום טוב שחל להיות באמצע
שבת. זאת אומרת שבאמת כתוב שבע שבתות תמימות תהיינה, זה כמו השנה. אז זה שבע שבתות תמימות, בשנה כמו השנה שלנו ששבועות חל ביום ראשון, אבל יש גם 50 יום שהם לא שבע שבתות. התירוץ הזה הגמרא מקשה עליו, אבל אלה הם דברי רבי יוחנן בן זכאי, שבהם הוא ניצח את הצדוקים. זה אי אפשר להכחיש, זאת המסורת שיש לנו. מה הכוונה כאן? הכוונה היא בדיוק זאת. כל הגוף שלנו והתפיסה שלנו מסונכרנים לימות השבוע. אנשים מרגישים כבר עכשיו ביום חמישי את המנוחה של שבת. אז אפשר לבוא ולשמוע שיעור, זה כאילו כבר המנוחה של שבת מתפשטת ליום חמישי אחרי הצהריים. אנחנו מרגישים את זה בגוף, הגוף שלנו מסונכרן לזה. ספירת העומר היא דבר חדש, היא דבר שנמצא, מגיע פעם בשנה. והעניין של פסח ושבועות הוא דבר שחשוב מאוד שנרגיש אותו. אם באמת זה בנוי לפי ימות השבוע, ושבת היא בשבת, והיום השביעי הוא בשבת, אנחנו מרגישים את השבוע הראשון והשני והשלישי, ואת השבועות, השבוע השביעי מרגישים אותו. אנחנו מסתנכרנים איתו בקלות. מה קורה כאשר פסח חל ביום שלישי ושבועות ביום רביעי, ואז השבת היא ביום שלישי? זה קשה, כי שבת ביום שלישי היא לא שבת אצלנו. אז צריך אבל איזשהו סיכום של שישה ימים ושל שבת, צריך להיות פה איזושהי בחינה של שבת, אבל זה קשה יותר. זה כמו שאדם קם לא לפי השמש, אלא לפי שעון. זאת אומרת, אנחנו מכניסים מערכת חיצונית, ואנחנו מסתנכרנים, צריכים להסתנכרן לפיה, וזה לא פשוט, זה דורש מאמץ. לפעמים עד שהמאמץ עובד, עד שמתרגלים מזה, כבר גמרו את ספירת העומר. אבל אז, אבל ככה זה, זה הרעיון. אנחנו, כשמדברים על יום ושבוע, זה פשוט מעגל חיים שלנו שאנחנו חיים לפיו. מדוע כל כך חשוב בתורה שבעל פה הנקודה הזאת? מכיוון שכאשר אנחנו בארץ ישראל, ובית המקדש עומד על וארמון על תילו יושב, ואנחנו יושבים במקום שלנו, הסינכרון שלנו אל לוח השנה, ואל המקדש, ואל הרגלים, הוא טבעי. הוא דבר שאנחנו מרגישים אותו באוויר, מריחים אותו. מריחים את ריח הקטורת כל בוקר ובערב, יודעים על הקרבת קורבן התמיד, שומעים את פתיחת הדלתות בבית המקדש, והכל, ואנחנו חיים לפי זה, ומעגל החיים היומי והשבועי והשנתי שלנו פועל על פי זה. אבל כאשר אנחנו גולים מארצנו, מתרחקים מעל אדמתנו, אנחנו צריכים להסתנכרן לפי, לסדר את החיים שלנו לפי מושגים מלאכותיים, לפי מושגים של מילים, לפי כללים. לא, זה לא טבעי. אם לא נצליח לעשות את זה, אז לא נתקיים. אז יש לנו שתי בחינות של שבועות, אומר רבן יוחנן בן זכאי. אלה שמתאימות אל השבת, כאשר פסח חל בשבת, ואז ממחרת השבת, זה באמת ממחרת השבת, ויש שבועות שאנחנו צריכים להרגיל את עצמנו לזה, כי אנחנו צריכים להרגיל אותו להרבה דברים. לא רק לדבר הזה, התורה לימדה אותנו שצריך להתרגל להרבה דברים, וזה בדיוק מה שאומר רבי יוחנן. המרחק מהר סיני לארץ ישראל זה 11 יום, התעכבו 40 שנה, והיו צריכים להתרגל לזה. אז התלוננו בדרך, זה היה קשה להם, לא היה פשוט, ותקצר נפש העם בדרך, אבל צריך להתרגל. אנחנו יכולים לסדר את הזמנים הפרטיים שלנו, לפי הזמנים שצריך להיות, שצריך להיות לפי התוכנית האלוקית המשתנה. זה בעצם הדבר שכותב הרמב״ם בספר המצוות, בעמוד אחת. כותב הרמב״ם שבני חוץ לארץ לא סומכים על החשבון שהם עושים, אלא צריך לי רק על החשבון של בני ארץ ישראל, ואם לא יהיו יהודים בארץ ישראל, לא יהיה לוח, לא יהיה קידוש החודש. הדבר הזה הוא פלא, מכיוון שחשבון הוא דבר שלא אכפת לי מי עושה אותו. מה זה חשוב מי עושה? החשבון הוא אותו חשבון, או שהוא נכון או שהוא שגוי. והחשבון של קידוש החודש בזמננו הוא חשבון שכותב הרמב״ם, שתינוקות של בית רבן לומדים אותו בכמה ימים. אז אם כן, מה זה משנה מי עושה אותו? מה זה חשוב? אלא אם כן, מדובר על רואי חשבון שאומרים כמה זה אחד ועוד אחד, כמה שאתה רוצה, ואז צריכים להכניס בתוך החשבון גם רמאות. אבל אם לא כך, אם החשבון הוא חשבון אמת, מה זה חשוב מי עושה אותו? וכאן יש שני סיפורים, אחד בגמרא בסנהדרין בבבלי ואחד בירושלמי, שמסביר את עניין הגלות.
מסופר אותו סיפור, שזה רבי יוחנן, שרב קריסמל בשם רבי יוחנן, על שלושה רועי בקר, שבגלל שהם היה קר להם מדי, אחרי קריאת המגילה, כנראה באדר, היה להם קר מדי, הם אמרו, זה לא אדר, אלא זה שבט. זה קר לנו כמו בשבט. ושמעו בית דין את דבריהם, ועיברו את השנה. אומרת הגמרא, שאיך יכול להיות שסמכו על רועי בקר? עונה הגמרא, לא, רבנן סומכים על החשבון שלהם. אבל היה מזל לרועי הבקר, הסתיים מילתא שזה יתאים לחשבון. בירושלמי כתוב משהו אחר. בירושלמי מסופר על ריש לקיש, שלא הכניסו אותו לעיבור השנה כי זקן אחד הקדים אותו והוא מאוד כעס. ואז שאלו למה הוא כעס, הרי גם רועי בקר עיברו את השנה. ומביאים את הסיפור הזה להגיד שרועי הבקר עיברו את השנה, ובאמת רועי הבקר עיברו את השנה. התשובה פשוטה, אם אנחנו מדברים על הלוח ועל חודש האביב כאל מערכת סינכרונית, שהטבע ואנחנו פועלים יחד, הגוף שלנו, הנשמה, מרגישה את האביב, מי האנשים הכי טובים לדעת אם הגיע האביב או לא? מי שחי באדמה, לא מי שחי בבית המדרש עם כוסתי ומזגן או תנור, אלא מי שחי באדמה. אז מי האנשים הכי טובים לדעת את זה? רועי בקר. אבל כשאנחנו גלינו מארצנו, יש לנו מילים, יש לנו חשבון, אין לנו את הארץ. ולכן הרמב״ם כותב בספר המצוות, שכשאנחנו עושים חשבון, בני ארץ ישראל יכולים להחליט שהאביב לא הגיע כמו אותם רועי בקר. יוצא האביב לפי חשבון, לפי התקופה, זה יוצא טוב מאוד, זה מתאים, האביב מתאים. אבל החודש ניסן יוצא אחרי תקופת האביב. אבל עדיין קר מאוד וזה לא אביב, אם כולם יחליטו כך, ובאמת, אנחנו נדבר על זה, איך כולם יכולים להחליט משהו, אז באמת יצטרכו לעבר את השנה, למרות שבלוח לא מעברים אותה. מכיוון שלא כתוב שהחשבון שאנחנו עושים לא ניתן לשינוי. הוא טוב, הוא מתאים, הוא רב שנתי, הוא בדרך כלל מצוין, אבל אם יקרה שהוא לא מתאים, אז יצטרכו לשנות אותו ולאזן בפעם אחרת. עכשיו נמשיך הלאה ונראה את המנעד ההלכתי. נסתכל ברמב״ם בהלכות חנוכה. מצוות נר חנוכה, מצווה חביבה היא מאוד. ולכן אדם שאין לו מה יאכל אלא מן הצדקה, זה בעמוד 1 שורה 80, שואל או מוכר כסותו ולוקח שמן ונרות ומדליק. אין לו אלא פרוטה אחת, קידוש היום והדלקת נר חנוכה, מקדים לקנות שמן להדלקת נר חנוכה. שורה 85, היה לפניו נר ביתו ונר חנוכה, או נר ביתו וקידוש היום, אז נר ביתו קודם ממשום שלום ביתו, שהרי השם נמחק לעשות שלום בין איש לאשתו, גדול השלום שכל התורה ניתנה לעשות שלום בעולם. אז מה יקרה אם יבוא אדם ויאמר, אני ואשתי הסכמנו שיש לנו מספיק אור בבית, גם בלי נר ביתו. נר ביתו, אומרים הרבה מפרשים, זה דווקא בשבת. זה בימי חנוכה, גם באמצע השבוע. נר ביתו וקידוש היום זה כמובן רק בשבת. אבל נר ביתו זה אור בבית משום שלום ביתו. לא כתוב משום המצווה של הדלקת נר חנוכה. אז השאל, לי ולאשתי מספיק האור שבא מבחוץ, או אנחנו לא נריב אפילו שאין נר בבית, ונדליק נר חנוכה. חשוב לנו יותר להדליק נר חנוכה. מה הם יהיו? האם יהיו כל הפטור מדבר ועושה הוא נקרא הדיוט? האם יוכלו לברך אשר קידשנו מצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה? או שלא יוכלו? האם מה שהרמב״ם כותב כאן זה היתר? או שהרמב״ם כותב שלא, אתה לא יכול, חכמים אמרו, אל תדליק נר חנוכה אם אין לך נר בבית, גדול השלום. זאת אומרת, אנחנו נראה לך, אתה תקבל מכות בשביל לעשות שלום. כן? נאלץ אותך ללכת בדרך הצרה והברורה של השלום. הרמי מלובביץ' זכר צדיק לברכה, במאמר של יד כסלב משנת תף של עמד ג', אומר שגדול השלום הוא לא רק בעולם הזה, אלא הוא גם באמת. שלום צריך גם באמת. עכשיו בואו נראה מה שכתוב כאן בסנהדרין. רבי אליעזר בנו של רבי יוסי הגלילי אומר אסור לבצוע, וכל הבוצע הרי זה חוטא.
וכל המברך את הבוצע הרי זה מן העץ. אתה יותר חכם מהתורה. אז הפשרה היא תועבה. אלא ייקוב הדין את ההר. וכן משה היה אומר ייקוב הדין את ההר. אבל אהרון אוהב שלום ורודף שלום, משים שלום בין אדם לחברו, והשלום זה פשרה. כלומר, השלום זה אומר דבר שאפשר לחיות איתו. רבי יהושע בן קורחה אומר, מצווה לבצוע, שנאמר, ומשפט שלום שפטו בשעריכם. אבל במקום שיש משפט אין שלום וכו', אלא זהו משפט שיש בו שלום, והוא אומר זה ביצוע. כלומר, שבפשרה יש אמת פנימית, אמת מהותית. מי שעושה פשרה לא סותר את התורה, אלא יש בתורה בעצמה עניין של פשרה, כמו שהרבי אמר. יש גם למעלה, לא רק בקשיים שלנו, עניין של פשרה או עניין של שלום, אלא זה דבר שנחוץ גם באמת, גם בדברים אמיתיים. בשבת פיתת יש לכם, בשעה שעלה משה למרום, מצאו לקדוש ברוך הוא שהיה קושר כתרים לאותיות. אמר לו משה, אין שלום בעירך? אמר לפניו כלום, יש עבד שנותן שלום לרבו וכו'. מה זה שהיה קושר כתרים לאותיות? כותב רב משה פיינשטיין בשורה 20, שבמתן תורה הקדוש ברוך הוא לקח את הכתר שלו ונתן לאותיות. הכתר שלו זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. מעכשיו הכתר ניתן לאותיות, ומה איך שמבינים באותיות, איך שבני אדם מבינים באותיות, זאת האמת. אבל מה ההבדל בין הבנה אנושית להבנה אלוקית? מה ההבדל בין הבנה של פשרה, הבנה של שלום, להבנה אמיתית? איפה כאן נקודת ההתלבטות? אז יש בשבת פחת, אמר רבי יהושע בן לוי, בשעה שעלה משה למרום, אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה לילוד אישה בינינו? אמר להם לקבל תורה. אז מה הפירוש לקבל תורה? אנשים לא מבינים תורה. מה שווה שאנשים, אדם יש שכל, אדם יכול להבין, אדם הוא חשוך. אז הוא אומר, אז מה אנוש כי תזכרנו? אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אחזר להם תשובה. אמר לפניו, ריבונו של עולם, מתיירא אני, שמא ישרפוני בהבל שבפיהם וכולי. אז מה הוא אמר להם? מה כתוב בזכור את יום השבת לקדשו? אתם עושים לך שתצריכים שבת? מה כתיב בלא תיסה? מסע ומתן יש ביניכם? מה כתיב בכבד תביך ואת אמך אבאם יש לכם? לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב. קנאה יש ביניכם, יצרה יש ביניכם. מיד הודו לו לקדוש ברוך. זאת אומרת שאצל בני אדם יש בלגן, יש אי סדר, יש כל מיני דברים שמערפלים את התפיסה הברורה. אבל הם לא דברים שהם נגד התורה או נגד התפיסה התורנית, הם בעצמם חלק מהסיבה, הם מהות הסיבה שבשבילם הקדוש ברוך הוא נתן את התורה לישראל. אז לכן מה שאמר רב משה פיינשטיין של האותיות הם המלכים, כפי שבן אדם מבין אותם, הוא מבין אותם עם ההבנה המעורפלת שלו, כלומר עם הצורך בשלום ובפשרה, זאת ההבנה האנושית, מה שייתכן ומה שלא ייתכן, זה בעצם התורה. עכשיו כתוב ברמב״ם בהלכות סנהדרין, תסתכלו בשורה 85, הלכה מפתיעה. שניים שאמרו, טעם אחד אפילו משני מקראות, אין נמנים אלא כאחד. בסנהדרין, כששני אנשים אמרו אותו דבר, אז הם מונים אותם ככל אחד ולא כשניים. כי אנחנו לא צריכים זקנים ולא זוגות מכנסיים בסנהדרין, אלא דעות. אז אנחנו צריכים דעות שונות, אנחנו סופרים רוב דעות ולא רוב זקנים. שואל השח, איך זה יכול להיות ההלכה הזאת ברמב״ם? האח יעלה על הדעת לחושבם רק אחד, וכי אם יאמר אחד מסנהדרין, פלוני זה חייב מיתה שעבר הלא תרצח, ואמר גם השני וכן השלישי כמוהו עד שהרבים מסכימים, כן, ודאי יהרגו אותו. כולם מחייבים במקרא אחד. אז איך יכול להיות ששניים שאמרו אותו דבר, אפילו משני מקראות, יהיו אין נמנים אלא כאחד? מה פירוש הדבר הזה? אני רק רוצה להסבר אפשרי שכותב המהר"ל בבאר הגולה על איך יכול להיות שסנהדרין שראו כולם לחובה פותרים את הנאשם, הנאשם פטור כשכל בית הדין חייב אותו, אומר המהר"ל כי אנחנו לא הורגים בן אדם שעשה חטא, אנחנו הורגים אדם שהוא רשע לגמרי ואין בנפשו שום צד זכות. כלומר, איך אומרים? בימינו אין סיכוי לשקם אותו.
ולכן כותב המהר"ל, להחליט שיש יהודי כזה, זה דבר שבית דין לא יכול לעשות. שיש יהודי שאין בו שום צד זכות, זה דבר שלא יכול להיות, כי משפט מן בית דין של מטה, הכל הוא לזכות. כי הבית דין ראוי שצדיקים וישרים, מן הצדיק וישר אינו ממנו בעצם רק הטוב. והוא כותב, ואם באמת הוא יהיה רשע, אז כותב המהר"ל בשורה 93, וכי בשביל זה שהוא רשע, יצא הבית דין ממה שראוי שלא יהיה נראה בית דין של צדק, לכאן פותרים אותו, וידון אותו הקדוש ברוך, אם הוא רשע באמת. אבל בית דין צריך להניח שלכל יהודי יש צד זכות, ולכן צריך שיהיו לו מזקים. אם כן נוכל להסביר שההלכה אין לה ספקטרום, אין לה מנעד, יש לה פתרון נכון, אבל הפתרון הזה תלוי בכמה דברים. ראשית, התפיסה התורנית של כל אחד, איך הוא תופס בתורה, והתורה היא מאוד מורכבת, כי יש לו יצר הרע ויש לו אב ואם, שכתוב, כבד את אביך ואת אמך. אין לי ספק בעולם שמה כל אחד רואה קודם, את אבא שלו ואת אמא שלו. כך הוא מפרש, כבד את אביך ואת אמך. אם לא, אז אדם הזה הוא מחשב ולא בן אדם. כאשר אדם לומד כל דבר, הוא מצייר את זה לעצמו לפי מה שהוא. אז באמת המלאכים, כאשר הם שמעו כבד את אביך ואת אמך, הם שמעו מושגים מתמטיים. אבא ואמא זה מין נושא מופשט, חוכמה ובינה. אבל כאשר מדברים על אביך ואמך, זה כל אחד חושב על האבא שלי ואמא שלי. ומזה אני מתחיל. אז כל אחד רואה אחרת, איך אומר רבי יהושע, על מבין ריסי עיניך ניכר שיתום אתה, אמא אומרת אשכנים מים, ואבא אומר שאשכנים מים, מי קודם? כל אחד נמצא בתורה לפי חייו, ולפי מה שקרה לו, ולפי שכלו, ולפי השקפתו. שנית, כמו שאמר המהר"ל בבית דין, הוא צריך לדעת את האנשים, להבין את האנשים, לרדת לדעתם של האנשים ולראות, יש אפשרות לשקם, אין אפשרות לשקם. הדבר הזה יביא שלום, הוא יקלקל את השלום, מה הוא יעשה לאנשים? הדבר השלישי שצריך לדעת, מה יקרה לציבור, מה תהיה ההשלכה הציבורית. אז לכל אדם, בכל מצב, בכל יש פתרון הלכתי אחד נכון, שאותו רצה הקדוש ברוך הוא, כמו שאומר הרב בלטניה. בדיוק פתרון אחד, אבל זה מאוד מורכב, וזה לא פשוט, ויש המון גורמים, ואי אפשר לחזור על זה. אם נכתוב את הפתרון הזה בספר, הוא יתאים רק למקרה הזה בדיוק, רק לנשאל מסוים, רק לשואל מסוים, ורק למצב ציבורי מסוים. מה יקרה אחר כך? צריכים לעשות את כל העבודה מחדש. ברור שהתפיסה התורנית והתפיסה האנושית והתפיסה הציבורית מורכבות מזה, כמו שיש גבורה שבחסד שבתפארת, אז יש ההשקפה התורנית שמתחשבת גם מה, איך האדם חושב על פי התורה. ראינו ברמב״ם שזה תורה גדול לשלום, להביא שלום בין איש לבין אשתו. יש תפיסה של ציבור בתוך התפיסה התורנית, מלך כותב לו ספר תורה, אז יש ציבור ואדם גם בתפיסה התורנית, יש תפיסה תורנית בתפיסת האדם, ויש תפיסה תורנית ותפיסת האדם בתפיסה של הציבור. אלה הם דברים שמורכבים אחד בתוך השני, ומשתנים כל הזמן, והדגשים משתנים, ובעצם המערכות האלה הן מערכות פרקטליות, וההחלטות נקראות מערכות כאוטיות. זאת אומרת, יש המון החלטות, אי אפשר לדעת אותם מראש, ואי אפשר לצפות אותם, צריך להחליט אותם. הקדוש ברוך הוא נתן, האציל משכלו, אנשים שיוכלו להבין ויוכלו למצוא את הפתרון, יש פתרון אחד, אין מנעד. אבל יש פתרון שמתאים לשואל. הפתרון שמתאים לשואל הזה, לא יתאים לשואל אחר. הפתרון שיתאים לנשאל זה, לא יתאים לנשאל אחר. וכשהמצב הציבורי שונה, גם הפתרונות שונים. ואז אנחנו נגיד, רגע, אז אין גבול לפתרונות, אז חס ושלום, התורה קורסת. אז אפשר להיות רפורמים, אפשר לכפור בתורה בכלל, אין הלכה, לא נכון. זה גיל דבר ברור, שאנחנו יודעים כבר 50 שנה, 60 שנה, שהמערכת הכאוטית היא נעולה. יש לה מרחב שבו היא נמצאת, והיא לא זזה משם. והדברים מאוד מדויקים ומאוד מסודרים. אבל אז נגיד שכל אדם, כמו שאדם לא יכול לטבול פעמיים באותו נהר, אי אפשר שתהיה הסכמה בהלכה בכלל. אז ההלכה כדבר כללי לא קיימת. אז קודם כל, באמת נכון, הלכה לא קיימת כדבר כללי, אין דבר כזה. כי כל אדם חושב אחרת. לכן כותב הרמב״ם,
ששניים שאמרו דברים אותו, ששניים שאמרו טעם אחד, ודאי אחד שמע מן השני. כי כל אדם יש לו תפיסה משלו, היה צריך לומר משהו אחר, רעיון אחר. אז איך נוצר רוב? התשובה היא בדבר פלא, אבל הוא קיים, דבר שאין בו שכל ישר, אבל הוא קיים והוכח שהוא קיים, וכל מיני לייזרים בנויים על הפיתוחים, יש כל מיני פיתוחים טכניים, טכנולוגיים שבנויים על הרעיון הזה, שמערכות כאוטיות יכולות להסתנכרן בעצמם. אם הן מערכות דומות מספיק מצד אחד, וגמישות מספיק מצד שני, הן יכולות להסתנכרן בעצמם באופן ספונטני. זאת אומרת, אנשים יכולים להסכים. אתה אומר את הטעם שלך, ואתה אומר את הטעם שלך, ואתה אומר את הטעם שלך, אפשר להסכים. אז לכן ההלכה היא מאוד מדויקת, והיא מאוד צרה, ויש פתרון אחד נכון לכל מצב, והדברים שונים מאדם לאדם, אבל יש אפשרות לשיתוף של דעות. אני אסיים בשני דברים. תשובת חושת, אולי לפני תשובת חושת המשולש, תעברו לעמוד 3, התומים שטוען שההלכה קורסת, זה בעמוד 3, שורה 55. הרמב״ם כותב על הסנהדרין בשורה 30, שהסנהדרין הם לא מחוקקים, הסנהדרין הם עונים לשאלות, והכל מתחיל משאלה של השואל. יש שאלה, והשאלה היא הולכת מרמה לרמה, עד שמגיעה לבית דין הגדול, ושם בבית דין הגדול מחליטים, אתה מקבל את דעתנו או שלא מקבל את דעתנו. וזה הדבר שבעצם זה הדבר הכי חשוב כאן. זה הדבר שקובע את העניין. אתה באמת חשבת אחרת מאיתנו, אבל השאלה אם אתה יכול להסתנכרן איתנו, כמו שהשינה שלך תסתנכרן עם השעון. אם אתה מסוגל, מה טוב. אם אתה לא מסוגל, כל העסק יהיה לא יציב. אז הכל ילך, הכל יתפורר, הכל יתקלקל. צריך, היות ואתה חושב בערך כמונו, באותם עקרונות, בשכת של התורה, במה שקשור לאנשים, ומה שקשור לציבור, אז אתה צריך להיות מסוגל לחשוב כמונו. אתה לא מסוגל לחשוב כמונו, אתה לא יכול, אז אתה נשאר בחוץ, אתה לא יכול לחיות. הדבר הנוסף הוא דבר שכתוב בקונטרס העבודה לאדמו"ר הרש"ב, בעמוד 47. הוא מדבר על החומרות ועל הידורי מצוות. הוא כותב שהידור מצווה זה תכלית העבודה, וגרוע כשם שגרוע מאוד כאשר שום דבר לא אכפת לו, הוא שאין לו שום יוקר וחביבות באיזה דבר, ועושה רק כמצוות אנשים מלומדה. אז הוא אומר, אדם צריך לראות, לנסות לעשות יותר ולהחמיר יותר וכן הלאה, אבל זה מאוד חשוב. כל דבר שאדם מחמיר צריך להיות דבר שאכפת לו. לא טוב כאשר כל דבר אכפת לו. ואז הוא אומר, כאשר אדם עובד עבודה מסודרת, אז הוא עומד באיזה דרגה, אז אכפת לו באמת ענייני החומרות והדקדוקים, והוא מדקדק בעצמו שראוי לו לפי מדרגתו. אז כל אדם יש לו הידורים משלו שתלויים במצבו הפרטי. ונורא והיום אם הוא מעתיק חומרות ממאגר החומרות של איזשהו בלוג. הוא צריך לראות בעצמו במה הוא צריך לדקדק ולמה הוא צריך לשים לב. בוודאי שהדבר הזה מתבטא גם כשהוא ידיין. אפילו אם החומרות הם לעצמו. אבל הוכח, קנמן וטברסקי הראו שדיין שנמצא במצב רוח מחמיר לפני ארוחת צהריים, פסקי הדין שלו היא הרבה יותר חמורים מאשר במצב רוח מקל אחרי ארוחת צהריים. זה הוכח באופן סטטיסטי, באופן ברור. אז דיין שמי שמחמיר ומי שמדקדק, זה לא יהיה רק על עצמו, זה יהיה גם על אחרים. וגם בהחלטות הלכתיות, אז אנשים שונים, ואנשים חייבים להיות שונים, ונכון שהם יהיו שונים, הכרחי שיהיו שונים. אבל הם יכולים להסתנכרן, הם יכולים וחייבים להסתנכרן, כי הם דומים, הם מספיק דומים והם מספיק מישים. מה לא יכול להסתנכרן? מערכת ליניארית לא יכולה להסתנכרן, דבר נוקשה לא יכול להסתנכרן עם השני. אבל דבר שהוא פרוע וגמיש קצת יכול להסתנכרן, כאשר יש חיבור בין המערכות. תשובת חוט המשולש, וזה הדבר האחרון שנראה,
דבר מדהים. רב חיים מוולוז'ין שאין טהרן הלכתי כמוהו. אבי אבות הבריסקאות. אז השאלה הייתה על אגונה, שבעלה נפל בנהר של וילנה בזמן שבירת הקרח ונעלם, וזה מים שאין להם סוף, כי אי אפשר לראות את מאחורי העיקולים של הנהר, אז יכלו לעקוב אחריו רק עד העיקול של הנהר ולא יותר, ומים שאין להם סוף כתוב שאשתו אסורה. האם האישה הזאת אסורה או לא? רב חיים מוולוז'ין מחדש חידוש גדול, שמים שאין להם סוף זה רק כאשר אנשים לא עמדו והסתכלו במים את שיעור הזמן שמסתבר שהאדם יעלה חי. אבל אם הסתכלו שיעור הזמן שמסתבר שאדם יעלה חי, אז אשתו מותרת. והוא כתב את זה לרב חיים כהן, הרב של בריסק, הוא הפיץ את ההיתר שלו אצל רבנים בסביבה, והרב מבריסק כתב לו, אני לא אחתום על מה שאתה כתבת, זה לא נכון בסוגיה, והוא אומר לו איך הוא מפרש את הסוגיה. אז בואו תראו איך שרב חיים מגיב. על הדיברות הראשונות שמסר לי הרב רב חיים כהן תשובת כבוד רבי בניין אגונה דה וילנה, שמתי עיניי על כל דיבור ואמירה נעימה. סליחה, זה רב אהרון מבריסק, רב חיים כהן מסר את רב אהרון מבריסק. בעניין האגונה דה וילנה, שמתי עיניי על כל דיבור ודיבור ואמירה נעימה, וראיתי שברוב דברינו כוונתנו הולך אל מקום אחד. אתה ואני לומדים את הסוגיה אותו דבר. מה שאתה כתבת גם אני אמרתי. אלא שכבוד תורתו נוטה לחומרה מחמת שאין הדבר מוטל עליו, ואף אני כמוהו לא פניתי אל צידי היתרים העולים מתוך העיון, טרם הועלה עליי או להוראה. והן אתה שבעוונותינו הרבים בסביבותינו נתייתם הדור מחכמים, והעלו על צווארי או להוראה מכל הסביבה, שאינם מתירים בשום אופן בלתי הסכמה דעתי הקלה, וחישבתי עם קוני, וראיתי חובה לעצמי להתחזק בכל כוחי לשקוד על תקנת אגונות. זאת אומרת, הוא מתיר, הוא אומר, מתחילה בסוגיה למדתי כמוך, אבל כשהבנתי שהאחריות עליי, אז מה הבנתי שצריך לעשות? שצריך להקל. רב חיים מוולוז'ין, מי שמכיר את נפש החיים, ואת שו"ת חוט המשולש, הוא לא סטה מן האמת, היית הורג אותו, לא היה סוטה מן האמת, כמלוא נימה. ופה הוא אומר, זאת האמת, חישבתי עם קוני, כי במקרה הזה זאת האמת. כלומר, האמת היא מאוד מסובכת, אבל היא מאוד מדויקת. זה שהיא מסובכת, זה לא אומר שלא מדויקת. היא תלויה בשואל, תלויה בנשאל, ותלויה במצב של הציבור. ורב חיים מוולוז'ין החליט שהוא צריך להקל, ומה שאומר, כמו שבלטניה אומר, חישבתי עם קוני, מה הקדוש ברוך הוא רוצה, ואני מבין שצריך להקל. זה דבר חשוב מאוד. האם אפשר לבוא להסכמה? לא רק שאפשר לבוא להסכמה, על התשובה הזאת של חיים מוולוז'ין, מאז מסתמך העולם בהיתר אגונות, לגמרי, בלי להסס. אז הדבר הזה הוא חידוש בהתחלה, ואחר כך אפשר להבין את זה. כאשר קוראים זה בעצם, גם אני הייתי יכול לומר כך, גם אני מארגן את התפיסה שלי באופן כזה, שאני יכול להבין את הדבר כך. אז מה למדנו? למדנו מדבר שהשכל הישר לא מקבל אותו. מחלוקות הורסות את ההלכה. תלמידי חכמים מביאים שלום בעולם, זאת בדיחה. הכל, הפורס סוכת שלום, מלאים אבל כל עמו ישראל ולירושלים, ירושלים כל כך מלאה מחלוקת, שצריך ברכה מיוחדת לשלום. כל הדברים שהציניים והשכל הישר אומר. אנחנו רואים אחרת לגמרי. הסנהדרין מה זה? זה לא אנשים שהחליטו לחוקק, אלא זה שם מתכנסות כל הדעות של עם ישראל, ושם הם מתאימות, שם הן יכולות להתאחד. זה הכוח של בית המקדש, זה הכוח של המשכן שסביב המשכן חנו. זה הכוח של התורה שבעל פה, שדברים יכולים להתאים, הן למצב קיים גופני בארץ ישראל, הן למצב תפיסתי, הן לכללים, אבל אפשר למצוא שפה משותפת. השלום מגיע כאשר הנוקשות נעלמת. ואז כשמבינים שבאמת הפתרון הוא פרטני, וכל אחד יש פתרון אחר, אז אפשר לבוא להסכמה שלמה. זה דבר שהוא נגד השכל הישר, אבל זה דבר שהוא קיים כל מיני מערכות, אין סיבה שלא יהיה קיים בתוך העולם של התורה.